זה דוקטור עינת וילף, חברת הכנסת לשעבר, שלום לך. שלום. את יכולה לנסות להסביר לנו ברמה הפרקטית עד כמה הדבר הזה הולך באמת לסלק את אונר"א מאדמתנו? אם זה כולל את מזרח ירושלים, מה יקרה עם אונר"א ברשות הפלסטינית? מה שעבר בכנסת לפני כמה ימים, אלה שני חוקים. חוק אחד אומר שאונר"א לא יכולה להיות פעילה בשטחה הריבוני של מדינת ישראל. זה רלוונטי רק למזרח ירושלים, וכאן זה נותן לישראל את הכוח לסלק את אונר"א מבתי הספר, את המשרדים שלהם. כמובן, כאן כל המדינות בעולם, כולל ארצות הברית, לא מכירות בזה שמזרח ירושלים היא בריבונות ישראל, אז זה עלול להיות נושא נפרד. החוק המשמעותי יותר הוא החוק שבעצם מבטל את ההסכם הוולונטרי לפיו ישראל בתום מלחמת ששת הימים הסכימה לשתף פעולה עם אונר"א שהייתה פעילה בעזה ובגדה, אזורים שעד אז לא היו בשליטתה של מדינת ישראל. עכשיו, צריך להבין קודם כל שאונר"א זה ארגון פלסטיני למהדרין. כך שמדובר, זה לא נורווגים, זה לא שוודים, מדובר כולם בפלסטינים שנולדו וגדלו כל חייהם בעזה ובגדה. מה שבעצם הסרת או הפסקת ההסכם מצידה של ישראל עושה, זה קודם כל מקלף שכבה אחת של לגיטימציה שיש לשקר הזה שפלסטינים שחיים בעזה ובגדה הם בעצם חלק מאיזה ארגון שיש לו לגיטימציה של האום ושל המערב. כן, ותגידי, כן מעניין אותי לשאול אותך משהו בגישה של העולם ושל האום השתנה כלפי הארגון הזה, אחרי שהתפרסמו כל כך הרבה עדויות על המעורבות של עובדי אונר"א בטבח השבעה באוקטובר? לא, כי אחד הדברים שאונר"א יודעת היטב לעשות, אם נשתמש במטאפורה, אונר"א במשך עשרות שנים היא בעצם הגורם שמדליק את השריפות, אבל כל הזמן גורמת לאנשים לחשוב שהיא הקבאית. אז אנשים אומרים, וואו, מה עושים עכשיו בעזה? אבל אנשים לא מבינים שמה שקורה עכשיו בעזה, הסיבה שהיה טבח השבעה באוקטובר, כל מה שקורה אחרי זה בגלל שאונר"א פעילה בעזה, ובעצם במשך עשרות שנים אמרה לכל מי שחיים בעזה, אל תהפכו את עזה לביתכם, גם אם אתם כבר חמישה דורות חיים כאן, אלא תתייחסו לעזה ככאן שיגור שממנו תשחררו בראייתם את פלסטין מן הנהר ועד הירדן. לכן אונר"א יותר גרועה מארגוני טרור, כי היא בעצם מולידה ארגוני טרור דור אחרי דור. היא לא רק מולידה ארגוני טרור, היא גם משמרת את הבעיה הפלסטינית. עכשיו, זה משהו שמדינת ישראל ידעה אותו במשך שנים, שיש חוק אחד לפליטי העולם וחוק אחר לפליטים הפלסטינים שיורשים את הפליטות שלהם, ואפשר לומר שהזנחנו את הסוגיה הזו, כמעט ולא עשינו דבר. יותר גרוע מהזנחנו, אונר"א היא אבי אבות הכסף הקטרי, היא אבי אבות הרעיון שאפשר לקנות שקט בכסף, שהיא הרע במיעוטו, שבעצם היא אבי אבות הטומאה, כי בגלל הכסף שמגיע, בעצם המסר לפלסטינים הוא, אל תקבלו את ההפסד שלכם ב-48, לשם כך אונר"א נוסדה, כדי שהפלסטינים, שהפליטים הערבים יוכלו לחמוק מההכרה שהם הפסידו ב-48, וכמו עשרות מיליוני פליטים בעולם להמשיך בחייהם. מה שאונר"א עשתה זה בעצם להגיד, לא, חכו, עוד דור, עוד חמישה דורות, חכו, יבוא יום ולא תהיה מדינה יהודית ופלסטין תשוחרר מן הנהר ועד הים. ובגלל שזה המסר של אונר"א, תחת הכסות של אום וכסף מערבי, היא בעצם מגדלת דור אחרי דור של פלסטינים שבעצם אומרים לעצמם, יותר חשוב לנו להילחם בישראל מאשר לבנות משהו לעצמנו. כן, והפליטות רק גדלה, כן, גדלה וצומחת. וגם זה משהו שנצטרך לתת עליו את הדעת אחרי שנסיים עם הלחימה הזאת. דוקטור עינת וילף, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. רוצה להוסיף ברשותך.